שמענו את הקלרניתן הצעיר עמיתי מן עם הפסנתרנית זויה שכטר בהכנסת קלה מאת גז'גוז' פיטלברג בעיבודו של שמעון בליסון. אגב, מתוך שיחות והתעמקויות אנחנו מגיעים למסקנה שגז'גוז' פיטלברג קרוב לוודאי היה יהודי, שינה את שמו וכנראה שגם לא ידעו בסביבה הקרובה שלו שהוא אכן מבני עמנו, שכן הוא פעל בפולין לפני המלחמה, בזמן המלחמה כפי שאמרתי הוא לא היה בפולין, אבל מיד אחר כך הוא חזר, שום דבר לא קרה, אף אחד לא התאמר בו, התעלל בו, התנגד לו, גירש אותו או משהו, אז קרוב לוודאי שהוא הושפע, אבל קרוב לוודאי שהוא גם היה יהודי.